המשפט הטיל עונש כבד ואומרו שאין מקום לעבירות על רקע של שנאה וכי יש להטיל את מלוא כובד ידה של המערכת המשפטית כאשר מדובר בעבירות שנעשות על רקע של שנאה של פגיעה במרקם החיים במדינת ישראל, פגיעה בערכי היסוד של מדינת ישראל. צד מאוד מאוד חשוב, כמו שראינו בשנה שעברה, זה לא מובן מאליו להסתובב בביטחון ולהראות מי שאתה, מי שאת, ולהתגאות בזה ולא לפחד. ולו בגלל הסיבה הזאת, המצד הזה כל כך חשוב, וגם מי שיבוא אליו חובה אזרחית.